תנו רבנן, מעשה בשני בני אדם שנשבו בהר הכרמל, שני יהודים. היה השבאי, הגוי, מהלך אחריהם, כן? הולכים כפניו והוא הולך אחריהם שלא יברחו לו. אמר אחד לחברו, הוא שומע אותם, מדברים, גמל מהלך לפנינו, והוא סומה באחד מעיניו, וטעון שתי נודות, אחת של יין, אחת של שמן. דבר חמישי, ושני בני אדם מנהיגים אותו, אחד גוי ואחד ישראל. לא רואים כלום, האופק נקי מהאדם, ואלה ביניהם מדברים. תשמע, יש לפנינו הולך גמל, הוא לא רואה בעין אחת, רק עין אחת הוא רואה, ויש לו על הגב שני חביות, אחד של שמן ואחד של יין, ומנהיגים אותו שני בני אדם, גוי וישראל. אמר להם השבאי, עם כשעורף, מניין אתם יודעים? איפה אתם יודעים? מה אתם רואים שאני לא רואה? אמרו לו, תגיד לי, גמל אוכלת עשבים שלפניה מצד שרואה אוכלת ומצד שאינה רואה אינה אוכלת. אתה שם לב, תבחין, כל העשבים בצד ימין הכל אכול, הכל מכוסח הדשא. צד השני גבוה. למה? אם עובר כאן גמל, אוכל פעם מצד ימין, פעם מצד שמאל. למה הוא אוכל רק מצד אחד? סימן שהוא רואה רק מצד אחד. העין השמאלית הוא לא רואה, לכן הוא לא אוכל. יפה. עכשיו תגיד לי, היא טעונה, אנחנו אומרים לך שתי נודות, אחד של שמן, אחד של יין. אם תסתכל בטיפות המטפטפות בארץ, תנסה להבחין. יש טיפות שהן צפות, השמן צף, ויש טיפות שהן שקועות. הצף זה השמן, שקוע זה היין. סימן שיש שם שני חביות על הגב של הגמל. ושני בני אדם מנהיגים אותה, אחד גוי אחד ישראל. הוא אומר, תשים לב, באמצע הדרך אתה רואה שתן, מצד שני אתה רואה מצד השני בהמשך שתן בצד. למה? ישראל נפנה בצד, הגוי נפנה בדרך. זה סימן שיש כאן שני בני אדם, שני מנטליות שונות, שני מנהגים שונים, שני מידות שונות. ישראל צנוע, הולך הצידה, הגוי חצוף, לא אכפת לו. ישראל נפנה לצדדים, גוי נפנה לדרך. רדף אחריהם, אני חייב לראות, לגלות את זה נכון מה שאתם אומרים. רדף אחריהם, ומצא כדבריהם, ונשקב על ראשם, והביאם לביתו, ועשה להם סעודה גדולה, והיה מרקד לפניהם. היה מבסוט, איזה עבדים תפסתי, איזה משרתים יהיה לי גם. אמרו לו, כמדומה לנו שאדוננו בן כבשתה של מלך הוא. הם מסתכלים עליו ככה כשהוא רוקד, מפעילים הפרצוף שלו, אומרים, יש לך דמיון לשר הטבחים של המלך. זה השם הרחם, זה אחראי על ההריגות. איך אתם יודעים? מה הקשר שלי? אתה דומה לו בפנים. הלך שאל לאמו, אמר לה, אם את נגדת לי מותר, ברוך תהיה לכל העמים. ואם לאו, אני מצווה והורגים אותך. תגידי לי, ממי התעברת שנולדתי? אם לא תגיד לי את האמת, אני הורג אותך. אמרה לו, בני, בשעת חופה יצא בעלה, ונכנס כלוסתה של מלך, הוא בא עליה ונתעברה ממנו. הבעל היה צריך ללכת באמרה שלו, התעכב, הכנס אותו אחד, שר הטבחים, בא עליה, והנה, וזה יצא הבן הזה. הביאו להם בשר. אמרו לו, בשר זה יש בו טעם כלב. זה היה כבש, אבל יש לזה טעם של כלב. הלך ושאל לאמו, אמר לה, אם את מגדת לי, מותר, ואם לאו אני מצווה והורגים אותך. מה זה טעם כלב? כבש זה טעם כלב? מה הבאת לנו לך? אמרה לו, בני, כבשה אחת יש לנו, ומתה אימה, ואין מי שיעניק אותה, והעניקה מכלבה אחת. הייתה כלבה גם כן בחצר, הייתה יונקת מהכלבה. ולכן הטעם שלה טעם של כלב. הביא להם יין. אמרו לו, יין זה, יש בו טעם מת, שם רחם.
ריקבון. הלך ושאל אמו, אמרה לו, יין מדליות של קבר אביו. הקבר של אבא שלו, ועל זה עלה גפן, והיה יונק, והדם של אבא שלו, שם רעיון. זה הטעם של הענבים, וזה יצא יין. אמר להם, מה עשה? עכשיו זה בעיה. כל דבר שתעשה, ויגידו לך ככה, יגידו לך אחרת, זה לא נעים. תראה מה זה, חשף אותו בצורה כזאת מחפירה. נתן להם כסף וזהב ונשכם, ואמר להם, ברוך השם אלוהי ישראל, אשר בחר בזרעו של אברהם, ונתן להם חוכמתו, שילח אותם. כל מקום שהולכים, נעשים שרים לאדוניהם. ופטרן והלכו לבתיהן לשלום. זה מה שאומר הפסוק, כן? רבתי